רק שרואים. במוד של מצגת רואים? כן, כן, רואים. מצוין. טוב, אז הסיפור של מימד, היא מתחילה. כאן בתמונה אנחנו רואים את הצוות שלנו שגדל כבר גם בצד ימין לצוות האמריקאי, צד שמאל לצוות הישראלי לפני כשנה, מאז מאוד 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 גדלנו. הקורונה גרמה למפגש חברה גדול להיות כמעט בלתי אפשרי, אז אנחנו מנסים למצוא דרכים אחרות להרגיש ביחד, אז התמונות האלה עם אותם חולצות זה דוגמה אחת. ההדקווטר שלנו הוא באמת בחיפה, יש לנו גם הדקווטר בבוסטון בארצות הברית. כמו שאמרתי, גייסנו מעל 200 מיליון דולר עד היום, ממשקיעים מובילים בתחום, חברות ביטוח, מממשלת ארצות הברית והאיחוד האירופי בגרנטים. בספטמבר האחרון קיבלנו את אישור ה-FDA הנחשק, משהו שבאמת לקח הרבה אכילת חצץ, ומסע של 10 שנים שהיה מאוד מאוד ארוך אך מענה. וזהו, ובאמת היום אנחנו עם מעל 100 אנשים שהם זו, of talented minds, אני אדבר על זה גם בקצרה. מה שבאנו באמת לעשות בעולם, זה לבוא ולפתור את בעיית חום. בעצם יש אצלנו פציינט שמגיע עם חום, אם זה הקטנטן או הקטנטנה, אם זה אנחנו או ההורים שלנו, ואחת הבעיות הכי גדולות בעולם הבריאות היום, היא באמת התמודדות עם המופע הזה של חום, וזיהוי האם הוא בעצם נגרם מווירוס או מחיידק. אז בעצם כל סיפור הבקטריאל versus viral infection, זיהום אקיוטי חריף שנובע מווירוס או חיידק, היא בעיה מאוד מאוד גדולה, כי בעצם היום מעל בין 30-50% מהמקרים אנחנו מקבלים אנטיביוטיקה שלא לצורך, מה שנקרא overuse של אנטיביוטיקה, ומעל 20% מהמקרים יש לנו בעצם underuse, שזה מקרה שבו מטופל צריך לקבל אנטיביוטיקה, אבל הוא לא מקבל אנטיביוטיקה, ואלה בעצם מקרים שיכולים לגרום למצבים קשים ואף למוות, שבעצם יש שיקול דעת מוטעה, ומטופל לשלוח הביתה, לא מקבל טיפול, והמצב שלו מאוד מחריף. הדבר הזה יכול לגרום למעל 100 טריליון דולר עלויות לשוק הבריאות ולממשלות שלנו בעולם, וגם בעצם משהו שהוחלט על ידי ה-WHO, ה-World Health Organization, שכאחד מ-10 הבעיות הגדולות ביותר היום בעולם הבריאות, שנקרא AMR, Antimicrobial Resistance, בעצם מה שקורה בגלל ה-overuse הזה של אנטיביוטיקות, אנחנו בעצם נותנים למטופל שלא צריך אנטיביוטיקה, ומייצרים חיידקים עמידים, ככה שלהבא בעתיד שנרצה לטפל בהם לא יהיה לנו במה. אז הדבר הזה באמת, אתם רואים כאן ציטוטים, אני אדלג על זה קצת וערוץ, כי בעצם זה משהו שהוחלט גם ב-WHO, כמו שאמרתי, גם ב-UN, וגם כבר בתקופת המצאת האנטיביוטיקה על ידי אלכסנדר פלמינג ב-1945, הוא כבר אז אמר שהדבר הזה צריך יהיה להיות מטופל בצורה מאוד מאוד מוקפדת. אולגה, את יכולה להשתיק בבקשה את כל מי שלא מדבר, שיהיה לנו, שישמעו אותי. אגב, אם לא שומעים אותי, תגידו לי, אני מקווה ששומעים. והמצגת רצה, נכון? כן, כן, הכל בסדר. מעולה. אז בעצם למה זה בעיה להבדיל מווירוס, בין וירוס לחיידק? למה בעצם קיימת הבעיה הזאת? היום בעצם ברוטין קר שלנו, בן אדם מתייצג במיון, בבית החולים, אצל הרופא, עם חשד לאקיוט אינפקשן, ובעצם מצב שיש לי איזשהו זיהום חריף במערכת הגוף שלי. והבדיקות שיש לנו היום הן בעצם לוקחות הרבה מאוד זמן, יש לנו הרבה זמן עד לתוצאה, תרביות יכולות לקחת בין יום ליומיים, האיבר המטרה הרבה פעמים אינו נגיש, הרבה פעמים אנחנו לא צריכים למצוא את הפתוגן, את מעורר, מחולל המחלה, וגם יש לנו undetected bacterial co-infection, יש מצב לפעמים שיש לנו זיהום שהוא גם ויראלי וגם חיידקי, וצריך לבוא ולזהות את הדבר הזה. בנוסף לכל הבעיות האלה, יש לנו גם false alarm due to natural flora, הפלורה הטבעית שלנו שמכילה הרבה פעמים colonized, יכולה לגרום למצב שיש לנו טרזן בין הנחיריים שכל מיני וירוסים וחיידקים שגרים לנו בתוך הגוף ובעצם כל הזמן מציגים מצב שווא. אז החלום שלנו היה בעצם לבוא ולפתח גם מוצר וגם בעצם פלטפורמה שיודעים לבוא ובכמה דקות עם דגימה קטנה של דם לבוא ולתת לנו משהו מאוד מאוד מדויק שמזהה בין וירוס לחיידק, האם המחלה שלי נובעת מווירוס לחיידק, האם אני צריכה אנטיביוטיקה או מרק עוף. ובאנו בעצם לפענח את הדבר הזה על ידי שימוש במערכת החיסון שלנו, ה-host response, בעצם הגוף שלנו, כל החלבונים שנמצאים בתוך הגוף,
יודעים לבוא ובעצם לרמז לנו ממה בעצם מתרחש בגוף, וככה בעצם לזהות בין וירוס לחיידק. דבר נוסף שאנחנו מפתחים כרגע, זה גם מוצר, רגע לא זוזה לי המצגת, שנייה, הנה, גם מוצר נוסף שבעצם יודע לזהות את חומרת המצב של המחלה שלי, זה מוצר שהוא כרגע נמצא בפיתוח, הוא בעצם ישלים לנו את התמונה הזאת, האם המחלה שלי נובעת מווירוס החיידק, אבל גם מה החומרה של המחלה שלי. אז בעצם הבשורות הטובות, שזה, גם הבשורות הטובות וגם הבשורות הרעות, שזה קשה, קשה מאוד לפענח את הדבר הזה, זה בשורות טובות כי בעצם זה חסם כניסה מאוד משמעותי למתחרים, וזה בשורות רעות כי זה היה לנו מאוד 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 קשה לפענח ולפתח את המוצרים שלנו, ובעצם מה שמימד עושה, מימד היא ה-host response company, היא בעצם חברה שמתעסקת בפענוח מערכת החיסון, אנחנו, אני האדם כ-host, כמערך, מאחסן של כל תגובת המערכת החיסון שלי, ועל ידי קריאת האותות שבגוף, אנחנו יודעים לבוא ולתת את התובנות האלה. הדבר הזה מתבסס על הרבה מאוד תחומים, ביוקונברג'נס, גם מהנדסים של תוכנה וחומרה, גם machine learning, גם manufacturing וcommercial, גם medical, וגם molecular biology. יש לנו בעצם גם כימאים וגם ביוטכנולוגים וגם מהנדסים וגם אנשי מסחור, וכולם ביחד עובדים על הדבר הזה שנקרא MeMed. אז טיפונת בקצרה ככה על המסע שלנו, ב-2010 החברה הוקמה והתחלנו את שלב הדיסקאברי, בעצם החברה עשתה את המחקר הגדול ביותר על הפרוטאום, על חלבונים בגוף האדם, ובדקה מעל 100,000 חלבונים בגוף. הדבר הזה נעשה בהתחלה על ידי הדבר פשוט שנקרא גוגל, ואז אחר כך גייסנו אנשים שהתחילו לבוא ולעשות על בסיס של machine learning איזשהו מיפוי לדבר הזה, לכדי 600 ואז 70 ואז 3 פיינליסטים של חלבונים ביחד עם machine learning, ובעצם ידענו להפיק מהדבר הזה איזשהו ציון סקור בין 0 ל-100 שיודע לבוא ולתת לנו את הלייקליהוד של הסיכוי שהמחלה שלי נובעת מווירוס או חיידק. ב-2015 היה לנו כבר פיתוח ראשון של הבדיקה, אבל עדיין לא הייתה פלטפורמה שיודעת להריץ את הדבר הזה בדיוק ובמהירות. ואז התחלנו לפתח גם את המימדקי. המימדקי היא פלטפורמה שיודעת בעצם תוך רבע שעה לבוא ולתת לנו תוצאות של הבדיקה שלנו שנקראת BV, Bacterial versus Viral. ומ-2013 עד היום אנחנו ממשיכים לעשות ולידציות. עשינו הרבה מאוד מחקרים במעל 20,000 מטופלים, שזה משהו שהוא באמת לא קרה בעבר על ידי חברת סטארט-אפ כל כך קטנה. ב-2020 קיבלנו את אישור הרגולציה של הרגולטור האירופאי, שנקרא CE, וגם אמר לשיווק בישראל. ובספטמבר האחרון קיבלנו גם את ה-FDA הנחשק. בעצם הדבר הזה נובע, כמו שאמרתי, ועל זה אני אולי קצת ארוץ מהר, רציתי קצת לספר, אבל על כל סריקת הפרוטאום של גוף האדם, לבוא ובאמת למצוא את הפיינליסטים שלנו, שבעצם מרכיבים את הבדיקה. על השקף הזה רציתי קצת לדבר, אני ארוץ, אבל זה קצת מתאר את שלב הדיסקאברי, ואיך הגענו לשלושת חלבונים שמרכיבים את החתימה שלנו, טרייל, CRP ו-IP10. אני כן רוצה להגיד שבעצם פיתחנו את הילינו, את החלבון הראשון שעולה כשאנחנו ויראלים, כמובן שהדבר הזה מוגן בפטנט. CRP בטח הרבה כאן מכירים, זה גם חלבון שמדבר על מצב חיידקי בגוף ואינפקציה, אבל טרייל הוא החלבון הראשון שעולה כשאנחנו ויראליים, וגם עושה את זה מאוד מאוד מהר. כבר מרגע התפתחות המחלה, בתוך 6 שעות אנחנו מגיעים לפיק של טרייל, ויכולים ככה גם לזהות עם קטנטנים, כמו שאנחנו יודעים שכאן אורי לקטנטנים, מאוד נלחצים כשיש חום ורצים מיד למוקד או למיון, אז כבר הבדיקה יודעת לעשות את הסקור שלנו מאוד מאוד מדויק על ההתחלה, ויש כמובן גם את IP10 שמדבר על אינפקשן. וקצת על המחקרים, אז באמת כמו שאמרתי, מעל 20,000 מטופלים של מחקרים, אני ארוץ קצת בגלל קוצר הזמן, אבל באמת high-end journals, peer-reviewed journals, ירחונים מדעיים מאוד מאוד ידועים בעולם, פרסמו כבר את הפרסומים שלנו, לכל מחקר שאנחנו עושים, אנחנו נותנים שם מאחד הפרויקטים של נאסא, ואם התחלנו בפלוס, אז אחר כך המשכנו לפדיאטריקס וללנסט איי-די, והגענו למצב שה-up-to-date האמריקאי מדבר עלינו, וכמובן לאחרונה גם דיברנו את קיבלנו את אישור ה-FDA. אז הבדיקה נראית כך, זה המכשיר, המכשיר שלנו מריץ קסטה, שבעצם מכילה את כל מה שצריך, כולל ה-waste, וב-15 דקות היא מריצה על פלטפורמה שהיא touch screen, מאוד מאוד ידידותי עם אינטרפייס, נותן לנו ציון בין 0 ל-100, 0 אגב זה כן ציון ולידי, שנותן לנו את הסיכוי לווירוס או חיידק, שככל שאנחנו קרובים ל-0 זה high likelihood for being viral, וככל שאנחנו קרובים ל-100 זה high likelihood for being bacterial.
אנחנו הבדיקה הראשונה בעולם שקיבלה אישור FDA להבחנה בין וירוס לחיידק, וזה משהו מאוד מאוד מרגש. כרגע אנחנו מתמסחרים, כמו שאמרתי, בארצות הברית, ב-UK ובישראל stand alone, ובשאר אירופה על ידי דייסורים שחברנו איתם לשיתוף פעולה על המכשיר שלהם לפני כשנה, ועכשיו הם משיקים אותנו גם ברחבי אירופה. אני אחראית גם על strategic markets, ואנחנו בהמשך גם נרצה לחקור שווקים נוספים, מאפריקה, אוסטרליה ואסיה רחוקה. שותפים לדרך היו לנו רבים וטובים, מהמשקיעים שלנו וממשלות שתמכו בנו, עד לבתי חולים מאוד מאוד ככה משקיעים ומובילים, מג'ון הופקינס ובוסטון צ'ילדרנס, ובארץ יש לנו כאן את מכבי והדסה ושערי צדק והלל יפה ובני ציון, שהיו שותפים למחקרים שלנו, ועוד רבים וטובים. זה קצת על הצוות שלנו, זו הנהלה, הנהלה מולטי-דיסציפלינרית, מהרבה מאוד תחומים ומהרבה מדינות, נהיינו חברה גלובלית. נמצאת איתנו על הקו אגב, אקס מרקטירית של מימד, דבי, מאוד מרגש שאת כאן, שעשתה הרבה מאוד מהעבודה של ההשתה וההכנה למסחור שלנו, אז חשוב לי ככה גם לציין אותך. וזהו, אנחנו בעצם מאוד מאוד מתרגשים להיות חברה הראשונה שבאמת משיקה את המוצר הזה בעולם, ובאה לבוא לקרוא את אותות הגוף שלנו, לכדי משהו מאוד מאוד פשוט, הגוף שלנו מדבר ואנחנו מקשיבים לו. וזהו, בגדול, זה המוצר, זאת חברה.